רבותיי, צריכים לדעת שיש לנו מצוות עשה מן התורה לקדש את השבת בדברים שנאמר, זכור את יום השבת לקדשו. מה זה זכור? בפה. כן, זכור זה בפה. מה זה בפה? שצריך להגיד פסוקי שבח של שבת בקידוש. וחכמים תיקנו שזה יהיה על יין. קידוש על יין זה מדי רבנן, קידוש היום בכללו הוא מן התורה. ולכן צריך לדעת שזו מצווה גדולה, ואומר מרן בשולחן ערוך, ימהר לקדש מיד שיבוא לביתו בליל שבת. שמעתם? לא להתעכב. מיד. למה? מאחר והשבת נכנסה, ויש עניין מיד לקדש אותה איך שהיא באה, ולא להתעכב, זה כבוד השבת. ולכן אלה שמתמהמהים, עד שעושים קידוש, לא יפה עושים. נכון, ודאי לא עושים מיד קידוש, אנחנו מתחילים בשלום עליכם, מלאכי השרת. מלאכי השרת, מלאכי העליון, מלך מלאכי המלאכים, הקדוש ברוך הוא שכאלה שרים, מי מלך, זה אשכנזים, ספרדים, מלך מלאכי המלאכים. מלך מלאכי, בלי מי מלך. כן? האם צריך להגיד שלוש פעמים כל בית? תשובה אומר הרב, לא חייבים. שכאלה כל בית עושים אותו שלוש פעמים. בואכם לשלום, בואכם לשלום, בואכם, לא צריך, מן הדין מספיק גם פעם אחת. אחר מכן אומר, כי מנחה וצווה לך, שמחה ברכל דרכך, אדוני ישמור צאתך ובאך מעתה ועד עולם. אשת חיים שקוראים 800 דברים, ואנשים של הבית מסכנים רעבים, ומצערים אותם, ואין בזה שום עניין ויתר לעשות את זה. מסופר פעם על החפץ חיים עליו השלום, תראו מה זה גדולי תורה, רבנו ישראל מאיר הכהן מרדין, זכותו לכל ישראל, שהגיע אליו פעם עורכים לבית, שהוא הגיע פעם סופר פעם רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, שהזמין אותו איזה איש אחד לבוא אצלו לסעודת שבת. אתם יודעים מה זה לכבד את הרב, להיות אצלך בסעודת שבת? גדול הדור, ענק שבענקים, היה אי אפשר לתפוס בשכל מזה היה מחפץ חיים. הוא אמר לו, בתנאי שאני בא אליך, מה שאני אומר לך אתה עושה. הוא בטח הרב. השיר הזה היה רגיל להאריך על שולחן שבת ולומר פיוטי ומזמורי ודברי תורה, ובכלל שהיה מתחיל שלום עליכם ואומר כל מיני פרקי זוהר כמו שמופיע בספרים, ועושה עקפות לשולחן ועושה לשם ייחוד עם כוונות. חפץ חיים הגיע, אומר לו, עושים שלום עליכם? קידוש. מה שאני אומר לך אתה עושה, נכון? קידוש. עשו קידוש, אוכלו, נטלו ידיים, נטלו ידיים, אכלו לחם, אכלו דג, הוא בא להגיד דברי תורה שירים, שיר אחד, דבר תורה קצר, מנה שנייה, ברכת המזון. גמרו את הסעודה בחצי שעה, מה שהוא עושה כל פעם ארבע שעות. הוא אומר לרב, אחרי זה הרב, חילה, הייתי בטוח שהרב יבוא אצלי, אני עושה ארבע שעות, עם הרב זה שמונה שעות, איך הרב עשה ככה? אמר לו, אני אגיד לך. תראה, לעשות מצוות על חשבון מישהו אחר זה לא שווה. יש לך אישה אלמנה שעובדת אצלך פה ומבשלת והיא מכינה את האוכל. היא מסכנה, כשאתה מסיים פה, היא עושה את הכלים והולכת הביתה ב-12 בלילה לעשות את הילדים של הקידוש. אתה עושה על חשבונה מצוות? נגשו למטבח והרב אמר לאישה, חילה, אני רוצה לבקש מחילה שבגללי היום מיירת. אומרת לו, הרב יבוא עליך ברכה. זכותך תראה בשעה מוקדמת, הולכת לילדים שלי לעשות להם קידוש, לאכול איתם, אני כל שבת הולכת ב-12 בלילה. אמר לו הרב, שמעת? כל מה שאתה אומר לא שווה, הוא לא שווה גרוש, לפצל הקדוש ברוך הוא. אתה מצייר מישהו אחר על מה? שאתה עושה מזמורים על חשבון, אלמנה לא תענון! שמעתם איך מסתכלים על דברים? אז לפעמים באים לך הביתה, שאתה הבית עם עצמך ובני הבית רגילים, טוב, באים לך אורחים, אל תאריך, הם רוצים לאכול. אז לא יגידו לך כלום, בתוך הבטן שלהם מסכנים, סובלים, וזה לא נכון לעשות דברים כאלה. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. לכן אדם צריך לדעת להיות עם מחשבה, לדעת את הדברים שהוא עושה שהוא לא פוגע באחרים, כי מצווה שבאה על חשבון מישהו אחר היא לא מצווה, היא חלילה בגדר מצווה הבאה באווירה. טוב, אחר כך, אחרי שאמרנו את כל מה שצריך, כל אחד ואחד מאיתנו מוזג כוס של יין שמחזיקה לפחות רביעית, רביעית הלוג 81 גרם. 81 סיסי, זה כוס. ממלא את הכוס יין, לכתחילה עד גדותיה, עד למעלה, מטפטף לתוכה שלוש טיפות מים,
טיפות. שכאלה לוקחים מים, כוס מים, לא שלוש טיפות. הוא שופך, שלוש. מה הוא עשה? מחזיק את הכוס של היין בידו, תחילה לפי הזוהר, יחזיק אותה כך. אם לא, שיחזיק איך שהוא רוצה. שכאלה, תחזיק ככה, תחזיק, מה אתה מבלבל את המוח, שיחזיק איך שהוא רוצה, מבלבלים את השכל, מה אתה מקובל? מי שרוצה שיחזיק, יחזיק. יחזיק את הכוס, ויתחיל את הקידוש. יום השישי. ויחולו השמיים, יוד, כ, וו, כ, יוד, יום, ה, השישי, ויחולו, וו, השמיים, ה, שם השם. לכן צריכים לעמוד בקידוש, לכבד את שם השם, כך כתבה רמה, כך הביא הפוסקים. אומרים קידוש בעמידה, גם על דרך הסוד צריך להיות בעמידה. ויחל אלוהים במשביל מלאכתו אשר עשה, וישבות במשביל מלאכתו אשר עשה, ויחל אלוהים במשביל הקדוש אותו כבוע שבת, מקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות סברי מרנן. מה זה סברי מרנן, ניר? מה זה אומר? מרים כוסית. מה זה סברי מרנן? יעני, בוא נדפוק את הראש כאילו. אז מה? סברי סברה. דעת. מרנן, רבותיי, תתנו דעתכם לצאת ידי חובה. כי אני צריך לכוון להוציא אתכם לחדר חובה, אתם חייבים לצאת. סברי מרנן. ואז הם מונים לחיים. מה זה קשור לחיים? חיים, בערמית, לחיה, זה בסדר. קיבלנו. אז לחיים. אמרתי לכם שזה הרבה פשטים, סברי מרנן לחיים, בגלל שהיין הראשון שבא בעולם, הוא הביא אל הלא לעולם, הביא צער אצל נוח, ויחן נוח איש האדמה, והייתה הקרם, ויש מנהן, וישקר, והתגל בתוך העולו, וי, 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 וי. לכן אומרים שהיין הזה יהיה לחיים ולא למוות. וגם, שהאדם בר מינן היה מקבל עונש בבית דין, למות, יש לנו ארבע מיטות בית דין, סקילה שריפה ירק חנק, שיומצים אותו להריגה, היו נותנים לו לשתות כוס יין. שנאמר תנו שחר לעובד ויין למראה נפש, שחר לעובד, למי שהולך לאיבוד, הולכים להרוג אותו. היה אומר לבית הדין, סברי מרנן, והם אומרים לו למוות. והיו שהיה שוטה וכך היו הורגים אותו. כאן רוצים להגיד שזה כוס שונה, זה כוס של חיים ולא של מוות חלילה. לכן הורים לחיים. אחר כך, מברך, ברוך אתה השם, מכל עולם שקדישנו מצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו בעבר עוצים, חילנו זיכרון למעשה בראשית. כתוב שמי שרוצה שיהיה לו זיכרון טוב בתורה, ימשוך את המילה זיכרון, ימשוך אותה. זכר ליציאת מצרים, שבת קודשך ואהבה ורצון יחלתנו, ברוך אתה השם, מקדש השבת, שכאלה שבת, בית דגושה, שבת, היה צריך להיות כתוב שבבת, הבית דגושה, שבת, ולא שבת. כן, מיד יושב ושותה רביעית. חייב לשתות רביעית מהים ולפחות רוב רביעית. לא טוב עושים אלה שעושים ככה. מה זה, סגולה? מה עשית? יש אנשים עושים הבדלה, מחזירים את הכוס. כל הברכות של ההבדלה שלו לבטלה, אף אחד לא יצא ידי חובה, הוא עשה רק עבירות, הוא לא עשה הבדלה בכלל. צריכים לדעת, חייב לשתות לפחות רוב רביעית. רוב רביעית זה אומר, רביעית זה 81 גרם, זאת אומרת שמי שתה 42 גרם, הוא יצא ידי חובתו. אבל אם לא, מה עשינו? מה עשית פה? הצגה? חייב לשתות רביעית, או רוב רביעית לפחות. לכן, אדם בקידוש של הלילה ישתה רוב רביעית, ואם יכול רביעית, עוד יותר טוב. ואז מחלק לבני הבית לשתות מן היין. זה נקרא חיבוב מצווה. וכתוב בחז"ל, שמי ששותה מהיין של ליל שבת, זה מחזיר לו מאור עיניו. מה פירוש? הגמרא אומרת שכל השבוע שאדם הולך, הפסיעות של האדם מקלקלים לו את הראייה. אתם יודעים, אדם שהולך, פסיעה גסה נוטלת אחד מ-60 עם האור עיניו של אדם. אז זה מקלקל את הראייה. במה היא מהדר לשאולת הגמרא? איך מחזיר את הראייה הזאת? ביין ששותה בקידוש. זה מחזיר את הראייה. אז מי שרוצה שיהיה לו ראייה טובה, ישתה. אבל צריך לדעת, אין שום חיוב מן הדין לשתות מהיין של הקידוש. כאלה חושבים, וואו, לא שתה מהיין, לא יצא ידי חובה. אתה בלבל את המוח. יצא ידי חובה בשמיעה של הקידוש, יקשיב, יסכם כיוון לצאת, יצא. לשתות מהיין זה לא חיוב. זה רק חיבוב מצווה. אמנם שצריך לדעת שמי ששתה מהיין, גם טעם מן היין, לא רק שמע את הקידוש, אז הוא לא צריך לברך על משקים. זאת אומרת, אם לפני הסעודה, לפני תהילת יום, רוצה לשתות עכשיו קולה, רוצה לשתות עכשיו מיץ, רוצה לשתות עכשיו מים, הוא לא מברך על המים ולא על כלום. למה? יין פותר כל מיני משקים. כשאדם בירך גפן, צריך לדעת. לפעמים אנשים יושבים ביחד. אז הם מביאים פיצוחים, מביאים דבר יושבים ביחד, מביאים יין. בירכת על יין, אם אתה מברך עכשיו שהכל על השתייה, זה ברכה לבטלה. זה טעות נוראה. צריך לזהר, לא משנה מה זה, קפה, תה, משקעות קלים, משקעות חריפים, כל נפטר בברכת הגפן.
וזה טעות שכאלה שאני שומע אותם אומרים, יין פותר שהכל, קשקוש בלבוש, יין לא פותר שהכל, יין פותר משקים, יין לא פותר ביצה, ביצה זה שהכל, אז יין פתר אותה? מה קשור ביצה ליין? יין פותר דג, יין פותר בשר? מה פתאום? יין פותר משקים. אז אם אדם בירך על יין ושתה, לא מברך על שאר משקים. כן. כן ולא. כן ולא זה אומר, אם הוא דיבר לפני שהם קדש טעם מהיין, אז הוא צריך לדברך. אם הוא דיבר אחרי שהם קדש טעם מהיין, זה כבר נכנס לבעיה. יש הרבה דעות שאומרות שלא צריך לברך אחרי מצב כזה, עדיף שלא ישתה בכלל. אם אסור לו לשתות מתוק מהיין, מי שותה כאילו שתמתך, הוא ישתה כל הכל. שיכניס את זה באוזן. מה? שפוך באוזן. מה זה מה יעשה? אם הוא לא יכול לשתות מתוק, שיעשה לי יין יבש, איזה שאלה אתה שואל? שלא יעשה. מה, צריך לשתות משהו שמזיק לו? אם הוא לא אוהב יין, לא יכול. אם היין מזיק לו? אוקיי, יש לו... יופי, אז היין מזיק לו. שתהיה לי בריא ותרי עד 120 שנה. יפה, אמן. שתזכה לאישה טובה, שתהיה לך לעזר. תקשיב לי טוב. אם תקשיב לי עד הסוף, הכל יהיה בסדר. אם בא לעשות קידוש ויש לו סוכר, שלא יעשה על מצנבים, יין יבש, אין בו סוכר. אז יכול לעשות. ואם גם את זה הוא לא יכול, אומר מרן, מי ששונא יין או היין מזיקו, עושה קידוש על הפת. אתה יודע מה זה עושה קידוש על הפת? אתה יודע מה זה? כן. יופי, חזק וברוך תהיה. אז זה מה שיש. אבל זה רק בלילה. ביום אי אפשר לעשות קידוש על הפת. חלק חולקים. חלק לא יודעים, בלבלים את המוח, אף אחד לא חולק. מי זה החולקים? לא יודעים הלכות. אני אסביר לך מה הלכה אומרת, אז תדע אם הם חולקים. אני אסביר לך. מה זה אמת? אין אמת. מפלגת העבודה אמת, כבר יש להם 4 מנדטים. איזה אמת? אין אמת עכשיו. תעצר, הם למטה עכשיו. הם לא נשאר מהם כלום. נכון. לא רק ראשי שבת, גם שבת בבוקר. אני אסביר. אני אסביר. אני אסביר. מי שיש לו כוס יין אחת. בסדר? ואין לו עוד יין. מה יעשה? האם ישמור אותה לבוקר או שיעשה בלילה? יעשה בלילה. בסדר? אם יש לו כוס יין אחת בבוקר, בלילה היה לו כבר, שמור אותה למוצאי שבת להבדלה. עכשיו, צריך לדעת, הבדלה היא הרבה יותר חשובה מקידוש של בוקר. קידוש של בוקר הוא נקרא קידושה רבה. אתה יודע מה זה קידושה רבה? קידושה רבה זה קידוש גדול. זה קידוש גדול? זה קידוש קטן. הקוראים לו בלשון סגי נאור קידושה רבה. מה זה סגי נאור? אתה יודע מה זה סגי נאור? סגי נאור זה בן אדם עיוור. מה זה סגי נאור בארמית? הרבה אור. לעיוור יש הרבה אור, הרבה חושך. אז בלשון נקייה מדברים סגי נאור. גם לקידוש רבה קוראים לו גדול, אבל הוא קטן. אתה מה אני אומר? אוקיי. אז הקידוש של הבוקר הוא לסך הכל ברכת הגפן, אין בו כלום. למה תקנו אותו בכלל? תקנו אותו כדי... מה? קידושה זה קידוש בארמית, זה לא קשור לאות א', קידושה זה קידוש, רבה זה גדול, רק זה גדול בלשון סגי נאור, יעני קידוש קטן. מה זה קידוש קטן? שאין בו אלא ברכת הגפן. למה תקנו אותו בכלל? הרי קידשנו כבר בלילה, והשבת כבר נכנסה וקיבלנו אותה, אלא התקנה היא כדי לעשות הבדל בין סעודה של יום חול לסעודה של שבת. שלא נבוא ישר ונאכל ולא ניכר שזה לכבוד שבת, לכן תקנו שאתה אומר סברי מרנן בורא פרי הגפן וידלה. זה יעשה הבדל והפרש בין סעודת יום חול לסעודת שבת שניכר שזה לכבוד שבת. אבל, האם אפשר לעשות קידוש על בירה או לא? תשובה. בליל שבת בחיים לא. אין מצב. אין דבר כזה לעשות קידוש בליל שבת על בירה או על שיחר. לא בדוחק ולא ממוחק, אין כלום. אין, יעשה על פת. אין לו יין, יעשה על לחם. איך עושים קידוש על לחם? בואו נגדיר. איך עושים קידוש על לחם? הולכים לפני הקידוש, נוטלים ידיים. נוטלים ידיים, כולם יושבים, כולם עומדים, סליחה, בעל הבית עומד ומחזיק במקום כוס ביד את שתי החלות. ואומר, יום השישי ויחונו השם, כמו בזה, סברי מרנן, חיים, ברוך אתה השם, כל חלום מוציא לחם מן הארץ. אחר כך ממשיך, ברוך אתה השם, מקום לך משהו קדשה מצודה רצה בנו, ברוך אתה השם, מקדש שבת יושב, מוצא, אוכל, חלק לאורחים. די,
זה קידוש של פת. אם אין יין, רק על לחם. אין מצב אחר. בבוקר, אם אין יין, אפשר לעשות על בירה? לא. אומר מרן, מותר לעשות קידוש של שכחה, כי אם אין מצוי יין בעיר. אתה יודע מה זה אין יין בעיר? לא רק לך אין במקרה, גם לשכן שלך אין. אתה יכול להשיג, אסור לך. אבל אם אתה לא יכול להשיג, בוא נאמר עדה עכשיו, הגיע בלילה, 12 בלילה. חזר מאשתו, הלכה ללדת, חזר הבת, יוצא לעשות קידוש מסכן. אין יין, שכנים יושנים, ידפוק בדלת, וכו לו את הראש, ידפקו לו. איפה ילך? תעשה קידוש על הפת. אין בעיה. בבוקר הוא רוצה לעשות קידוש על בירה. אין לו להשיג, הוא גר בצרפת, שם כולם גויים מסביבו, אין להשיג יין, תעשה על בירה. אבל אם יש יין בעיר, אסור לעשות קידוש על בירה ולא על ערק ולא על קוניאק. צריך לדעת את זה, והרבה טועים בדבר הזה. גם במוצאי שבת בהבדלה אותו דבר. אם מצאו יין, אסור לעשות הבדלה על בירה. יש כאלה לכתחיל עושים על בירה, מי תלך לעשות דבר כזה? זה אסור. מצנבים? מצנבים זה בסדר, מה אתה רוצה? אתה רוצה לזה קידוש? רק תיזהר שלא תשתקר מזה, מה? לא, בשבת בבוקר שואל שאלה טובה. האם, הוא שואל שאלה טובה, אתם לא מקשיבים. האם בשבת בבוקר אפשר לעשות גם קידוש של פת? תשובה, לא. למה? כי בקידוש של פת לא ניכר כלום. איזה קידוש תעשה על פת? מה דבר לך מוציא? גם ביום חול אתה אומר לך מוציא. אין שם שום דבר. יש אנשים שאומרים לי, לא, אבל אתה אומר בבוקר, בבוקר אתה אומר, אם תשיב בשבת רגליך. תגיד אם תשיב, אם לא תגיד אם תשיב. אם אדם בא בבוקר ולא עשה אם תשיב. ישר אמר סבר מרנן בורא פרי הגפן, זה הקידוש. אז כל התוספות האלה זה ליופי. מצידי תגיד כל התנך גם. אכפת לי. תגיד, לא תגיד, זה לא משנה. טוב להגיד, כי זה דברי שבע, בסדר. אבל זה לא הקידוש. הקידוש הוא בורא פרי הגפן, וזה זה נגמר. ברכת מעין שלוש, אתה מתכוון? לא מברכים ברכת מעין שלוש אחרי הקידוש. ולמה? אומר מרן, מה עם ברכת מעין שלוש? אומר מרן, זה נפטרת בברכת המזון. למה? מאחר ברכת הקידוש, משמע בירחת אותה? כדי לאכול, זאת אומרת שזה צורך סעודה. אז זה חלק מהסעודה, זה נפטר בברכת המזון. אבל אם אני לא אוכל ישר בקידוש, תגיד, זה משהו אחר. במצב כזה ודאי שחייב לברך. טוב שהזכרת את זה. במצב כזה ודאי שחייב לברך. אם אדם עושה קידוש, יש כאלה בשבת בבוקר עם צפונבונים כאלה. אני לא אוכל בשר על הבוקר, אל תאכל, אתה עושה טובות. אז מה הוא עושה? הוא עושה קידוש, שותה נס קפה על הניסים ועל הנפלאות, ויש לו שם איזה כמה עוגות, והוא עובר על איסור טוחן בשבת, אוכל שם בויוסים, בורקסים, לא יודע מה. במצב כזה, אתה סעודה שלו אוכל עוד שעה. בטח שתברך עכשיו על הגפן, על פרי הגפן. כל מה שאמרנו זה בתנאי שיש סעודה צמודה. אין סעודה צמודה, ודאי שיברך. אבל אם הוא אוכל כבר עוגות, אז הוא יצטרך לברך על המחיה ועל הכלכלה ועל הגפן ועל פרי הגפן, הכל בברכה אחת, לא פעמיים, כן? מכניס אותם באחד. טוב, אתם רוצים ללמוד כל התורה כולה על רגל אחת? אני לא אלה לזקן. מה? לאחר את ההבדלה לא טוב, לא טוב לאחר את ההבדלה, שעניין לעשות הבדלה מיד בצאת השבת, איך שאדם מגיע לביתו, ככה כתוב בשם המקובלים גם כן, זה... אין מקום למה? להבדלה? טוב, תשמע, אם זה כזה אונס,